כמה ילדים שלי? יש לנו 6,000 ילדים. הייתה התחלה של מגדלור. פה התחלנו עם ה-18 ילדים. היינו איתם בשבת, היינו איתם בחג, ואז קלטנו עוד 18 תלמידים. היו כבר 36. ולאט לאט ככה התרחבנו בעיר, עד שעלה הרעיון לבנות את הקריה הגדולה, ולאט לאט נבנה מה שנבנה, ברוך השם, הגיעו לאלפי תלמידים. זאת אומרת, עזרה לזולת. חינוך זה אומר לוותר מעצמך בשביל השני. בסך הכל איזה 10,000 מנות, עם הנזקקים, עם התמפוי, עם הילדים שלנו, הכל. בערך בסך הכל איזה 10,000 מנות. השנה חילקנו המון ביגוד. יש לנו עוד לחלק, ומדי פעם מתווספים עוד ועוד ועוד. זה בגלל המצב של הילדים והמצב כללי. אבל אין לנו ברירה, אנחנו צריכים לראות שהם יהיו לבושים כמו שצריך. הוא אבא גדול לאלפי ילדים. הוא אדם שאוהב לעזור. הוא רב, הוא אבא, הוא אח, הוא חבר. אבל הוא לא בא לכפות על מישהו שהוא לא דתי, בוא תהיה דתי, אני אעזור לך. אין אצלו דבר כזה. הילדים שלי יודעים, אין פה בבית מילה דתי וחילוני. אין פה חרדי וכללי. יש כאן מילה יהודים. אצלי כל יהודי הוא יקר. הרב גרוסמן, אני הגעתי בגיל 14, כפליט ממערכת החינוך הישראלית הרגילה. המקום שממנו אני בא זה לא מקום רגיל. זה שכונת פשע, אפשר להגיד. אני הגעתי בגיל 11 למגדל אור מבאר שבע, שכונה ד' שבלשון הרחוב זה נקרא רובע הברונקס של הארץ. היום כל החברים שלי, או שלצערי הרב, או שהם נמצאים בבית סוהר, או שהם נמצאים 2 מטר מתחת לאדמה. ואני מסתכל על כל אלה שגדלו איתי בשכונה. כל יום שהייתי במגדל אור, הפערים בינינו הלכו וגדלו. פה קיבלתי את המסגרת. פה קיבלתי את האחווה של החברים שצריך להתחלק ביחד. פה קיבלתי את הרוחניות, ומפה נולד הכל. מפה נולד הציונות שלי בעצם. מפה קיבלתי את כל הערכים שבעצם אני יכול להגיד שהם מובילים אותי בחיים. זה ערכים כשאנחנו חושבים עליהם, הם אמורים להיות די בסיסיים ומובנים מאליו. אבל לצערנו, בימינו אנו, מערכת החינוך והחינוך שמקבלים, בדרך כלל לא מקנה את הערכים האלה. הדקות הבאות אנחנו נייחד להיכרות עם הרב יצחק דוד גרוסמן ממגדל העמק, המכונה רבם של האסירים. קריית החינוך מאכלסת בפנימיות מודרניות, חינם אין כסף, את בני כל הגילים. המטרה המרכזית היא הצלת הנפשות וקירוב הלבבות. עכשיו נודע שהוא יקבל השנה את פרס ישראל. פרס ישראל על מפעל חיים, תרומה מיוחדת לחברה ולמדינה, מוענק לרב יצחק דוד גרוסמן. It is
independent organizations like Rabbi Grossman's Migdalor that show us the way. And in fact, I think they show us as no other organization does. They have over 6,000 kids from broken homes. They bring them in, they teach them Jewish tradition, they teach them our values, but they also give them a profession, they give them an education. These children go to the army, they then become productive and active citizens in our society, and this is, I think, a monumental achievement. בשביל לדעת מי זה הרב צריך להתקרב אליו. בשביל לדעת מי זה הרב צריך לשמוע אותו. בשביל לדעת מי זה הרב צריך ללכת אליו בוכה ולצאת מחייך. זה הרב גרוסמן. היום היה יותר טוב? ברוך השם. היה יותר טוב? כן, ברוך השם. מה שהיה, היה, נו, העיקר להתחיל מההתחלה, זה העיקר, אתה מבין? להיות בשמחה. להיות בשמחה, זה העיקר. אתה צריך להיות דוגמה, להיות בשמחה ממש. אתה מבין, להאמין שאתה יכול להצליח. זה העיקר. אתה צריך להאמין שאתה יכול להצליח. אם אתה תאמין שאתה יכול להצליח, אתה תצליח. אני אומר לך, אתה תצליח. אתה תצליח בגדול. באמת, ברגע הזה אני מודה לרב גרוסמן, שבכלל הקים פנימיה כזאת. בדרך כלל, כאילו, לא תמיד מוכנים לקבל אנשים חילונים, אבל הרב גרוסמן הוא בן אדם כזה טוב. אכפת לו מכל יהודי, לא משנה איך הוא נראה, לא משנה איך הוא לבוש. במקרה, עכשיו הוא מספר לי שאבא שלו לא רוצה לדבר איתו. עכשיו שאני שומע את זה, אני אקרא לאבא שלך, או שאני אסע אליו, ואתה כבר תראה, לא רק שידבר איתך, ועוד איך ידבר איתך. הוא ינשק אותך, ואני ואבא ואיתך נרקוד ביחד. אתה מאמין בזה? שנה שעברה היה לי הרבה קשיים, וברוך השם, באמת, בא לי לפקוד שאני אומרת את זה. בחודשיים של החופש, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי, באמת. כבוד הרב, לך תודה, באמת, אני מצטערת שאני בוכה. הוא בנה את הפנימיה הזאת בשבילנו. בשביל שאנחנו, שקשה לנו בבית, יהיה לנו איפה להיות. אם החיים הם חידה לא מפורשת והסודות זורמים בהם כמו נחלים מנסים למצוא את כל צבעי הקשת ועל הדרך להגשים איזה חלום אולי אחרי הכל תגיע לשמיים אולי אחרי הכל תשמח מהחיים תאמר תודה ותהפוך פתאום למים ותצטרף לים הרחמים ים הרחמים אדם שאחרי יום-יום על 6,000 ילדים זה לטפל בכל אחד מהם כאילו היה בן יחיד הוא לא יכול להגיד אני אייב לא יכול להגיד זה יום-יום-יום-יום האיש הזה עושה עבודת קודש בעבודת פן. אולי אחרי הכל תגיע לשמיים, אולי אחרי הכל תשמח מהחיים. תאמר תודה ותהפוך פתאום למים, ותצטרף לים הרחמים. ים הרחמים.